אבל המסך, אתם מוזמנים לכתוב לנו ואנחנו נשתדל לענות. ואנחנו מתחילים. תחום המיקרו-כירורגיה מאפשר לנו להציל איברים שלמים. ועל החידושים בתחום נדבר עם פרופסור אייל גור, מנהל המחלקה לכירורגיה פלסטית במרכז הרפואי תל אביב. שלום לך פרופסור. שלום, שלום. קודם כל, מהי מיקרו-כירורגיה? מיקרו-כירורגיה זה בעצם יכולת כירורגית, שמפתחים אותה דרך אימון ממושך, זקוקה להרבה סבלנות וידיים יציבות. היכולת לחבר כלי דם ועצבים שהם קטנים ממילימטר. זה מסכם, אמנם, בקצרה, אבל חשוב לדבר על, או להסביר למה זה קיים. לפעמים נוצרים חסרים בגוף בגלל תאונת דרכים, מומולד, קריטה של גידול סרטני, בלסת, בשד, בבטן, ברגל, ועל מנת לשמר את התפקוד של אותו איבר, אותו אזור, ובוודאי ובוודאי גם לשמר אסתטיקה של אותו אזור, נכון להעביר רקמות ממקום אחר בגוף, ממקום שבו הן דרושות פחות, כדי שהם ישמשו להגנה או הצלת האיבר במקום החדש. כלומר, גם מבחינה תפקודית וגם מבחינה אסתטית. בוודאי, קודם כל מבחינה תפקודית. כן. ובוודאי שזה משתדלים לעשות את זה באופן הכי אסתטי שאפשר, כדי לא לפגוע גם באזור הזה שנפגע על ידי הגידול, למשל, אבל גם לא לפגוע באזור התורם. משום כך, זקוק המיקרו-כירורג, שהוא כירורג פלסטי בהכשרתו בדרך כלל, לידע עצום באנטומיה, בידע או בהבנה של מה חסר באזור שבינו נלקח אותו גידול. אור, שריר, עצבים, עצם, רירית, לדוגמה פה. מאיפה אפשר למצוא איבר דומה או אזור רקמה דומה בגוף כדי לקחת ולהעביר לפה? למשל, מהשוק. בשוק הרגיל יש לנו אור, ויש לנו שריר, ויש לנו עצבים, ויש לנו עצם שאפשר להקריב אותה בלי פגיעה תפקודית. אז אפשר לקצור את אותה רקמה מהרגל עם כלי הדם ועם העצבים, להעביר לפה, לעצב את זה בצורת לסת ולחבר מחדש. ולהשתיל מחדש את האיברים, את כלי הדם. נכון, ולאחר מכן להשתיל בזה שיניים וליצור לסת מחדש. דוגמה אחת לשימושים של מיקרו-כירורגיה. אבל כדי לחבר כלי דם, כן, וריד עורק, עורק, כן, בגודל של פחות ממילימטר או מילימטר, זה, אתה צריך, קודם כל אתה צריך מיומנות, אמרת, אתה צריך מיקרוסקופים ענקיים, כן, אתה צריך כלים מיוחדים. נכון, הפעולה נעשה דרך מיקרוסקופים רבי עוצמה, ורוב היום אנחנו לא עובדים עם מיקרוסקופים, רוב היום אנחנו עובדים עם משקפי הגדלה, כן. מאוד מאוד גדולות על מנת לעצב את הרקמה בצורה האופטימלית, תוך כדי זה שלא פוגעים בכלי הדם ועצבים. כן. לאחר מכן החיבור עצמו, הוא חיבור, היום יש גם דרכים ממוכשרות לעשות את זה, מחברים אוטומטיים לעשות את זה, אבל בגדול השיטה הקלאסית והמאוד שדורש מיומנות זה תפירה ביד, עם חוטים שהם דקים מסערת הדם, עם מכשירים סופר עדינים, וזקוקים לזה לידיים יציבות וסבלנות. האם במהלך הניתוח אתה כבר יכול לדעת אם הניתוח הצליח ואם האיבר ייקלט? כן, או... כן, כן. אם הניתוח עם חיבור כלי הדם עבר ללא כשל מכני, אם לא ראית סתימה או חסימה על ידי קרי של מעבר הדם בתוך אותו כלי דם מזערי, אתה יכול להניח שהניתוח הצליח. אבל אתה תדע את זה בוודאות תוך 4-5 ימים, כי זה זמן, זה הזמן שלוקח לאותו חיבור כלי דם, כלי דם לכלי דם, לנקודת החיבור הזו להתכסות בשכבה הפנימית של כלי הדם ולאפשר זרימה ללא הפרעה. אם תהיה הפרעה בזרימה, יהיה אז קריש, ואותה רקמה תמות. חיבור איברים עצמוניים, מה קורה עם זה? אדם בנגריה נקראתה לו אצבע? בעצם או... זה הבסיס וההיסטוריה של המיקרו-כירורגיה. זה התחיל בשנות ה-50. תראה, מיקרוסקופיה כזו שתאפשר לנו לעבוד את הניתוחים, היא כבר התחילה להתפתח בתחילת המאה ה-20. כן. אבל היכולת לבצע ניתוחים מתחת למיקרוסקופים, חוטים כל כך עדינים ומכשור כל כך עדין, בסביבות שנות ה-50-60 התחילו לנסות לחבר אצבעות חתוכות או איברים קטועים. הצלחות היו מאוד מאוד מזעריות, מאוד מאוד מורכבות, עם תוצאות תפקודיות נמוכות, אבל לאט לאט לקראת שנות ה-70 זה הפך להיות חיזיון נפרד. זאת אומרת, הצליחו לחבר איברים קטועים, שזה כלי דם גדולים כמו כף יד קטועה או רגל קטועה, ובוודאי ובוודאי אצבעות שזה כלי דם שהם באמת קטנים ממילימטר, הצליחו לחבר ביתר הצלחה, וזה פתח את השימוש לאותו תחום שדיברתי עליו קודם, היכולת לעצב רקמות מחדש, לנייד אותם בגוף ממקום למקום. אז כן, החזרת איברים קטועים
איזה חיזיון נפרץ, בתנאים הנכונים שאותו איבר לא נפגע פגיעת מאיחה לדוגמה, כן, לא... שלא מאפשרת חזרה שלו לתפקוד בהמשך. אם לא דרס עליו מחבש או משהו, או פרס או משהו כך, כזה. אז בדיוק ש... כך, זה ה... זו הפעולה שעושה המיקרו-חירור. אבל אם אתה הזכרת כף יד, אם אני חושב רק לרגע מבחינה אנטומית, כמה כלי דם, כמה גידים, כמה עצבים, כמה שרירים, כן. כמה מרכיבים ישנם בחיבור הזה, זה עבודה של 12 שעות? זה עבודה שהיא highly specialized, היא נעשית בימינו הרבה מאוד על ידי שיתוף פעולה של חירורגים כף יד עם מיקרו-חירורגים, לפעמים חירורגים כף יד עצמם הם היום מיקרו-חירורגים, וכן, נעשה חיבור החל מחיבור העצם המנותקת. את זה שכחתי, אתה רואה? לאחר מכן חיבור הגידים והשרירים והעצבים, ומשתדלים מהר ככל שניתן לחבר את העורק ואת הווריד על מנת לאפשר לזרימת דם. אם לא תחזיר את זרימת הדם לאיבר מנותק, בטווח של שעות ספורות האיבר ימות. האיבר ימות, זה ברור. למשל, שריר ימות בתוך כשעתיים. רירית של חלל הפה, למשל, או מאי, ימות תוך שעה. עצם יכולה להחזיק מעמד הרבה שעות. כן. מנותקת מהספקת הדם. עכשיו, מה לגבי השתלה מתורמים זרים? השלב הבא, כשלמדנו לנייד רקמות בגוף ולהחזיר איברים קטועים, הגענו לתובנות שיש מצבים פתולוגיים, מצבי פגיעה, גידולים נרחבים על כל הפנים, טראומה נרחבת על פנים, או קטיעה של שתי ידיים, שבעצם התפקוד של אותו אדם, גם התפקוד הפונקציונלי בחברה, לדבר, להיראות, לצאת לאנשים, לצאת לעולם, נפגע פגיעה נואשת, והתפקוד הפונקציונלי של שתי ידיים קטועות, הוא תפקוד שבאמת, למרות שיש פרוטזות מאוד מתוחכמות, הוא מאוד מאוד בעייתי, נולד התחום של השתלת איברים מורכבים מתורם זר. אנחנו מכירים את זה כולנו, מהשתלת לב, ריאות, כליות, כבד. מדובר באיברים פנימיים, איברים שהם פרנכימטיים, והם מאוד, יחסית מאוד מאוד אחידים במרקם שלהם. כבד מורכב ב-90% מרקמת כבד. כשאתה צריך להשתיל פנים, שזה כולל אור, שומן תת-אורי, שרירים, עצבים, עצמות פנים ורירית של חלל הפה, זה רקמה כל כך כל כך מורכבת, עם התנגדות כל כך גדולה של המקבל נגד עברי התורם, שזה מחייב מתן חומרים נוגדי דחייה, אימונוסופרסיה מה שנקרא, כמו שנותנים בלב ריאות וכבד, אבל עוצמת הדחייה היא הרבה יותר גדולה. ועל כן עד היום בוצעו בעולם בסביבות 70 השתלות ידיים, בסביבות 40 ו-6-8 השתלות פנים, והמצב והסטטוס של הפעולה הזאת עדיין במחקר. זה מצליח, זה מדהים, כי אדם ללא פנים שלא יצליח לצאת אל העולם קיבל פנים חדשות מאדם זר שנפטר מוות מוחי. דרך אגב, אותו אדם חדש לא יראה כמו האדם שהוא היה, כן, ולא לא כמו הוא. האדם שממנו הוא, הוא קיבל לא את הפנים. לא כמו התורם ולא כמו שהוא נכון. היה, כן. אבל עדיין הוא נכנס מאותו רגע כן. למשטר של טיפול בחומרים שיכולים לקצר את חייו. חומרים של אימונוסופרס שחושים אותו לזיהומים כן. שיכולים לקצר את חייו, או אפילו לגרום לאותו איבר, בכל אופן לא אצליח למנוע את הדחייה של אותו איבר. ועל כן יש כאן שאלה גם מוסרית וגם טכנית מאוד מאוד מורכבת, איך מתקדמים בתחום הזה של השתלת איברים מתורמים זרים. זה מרתק, זה מדהים. ואנחנו בדרך לשם גם כאן בישראל. תכף אנחנו אולי ניגע בזה, אבל כיצד נכנס תחום הקפאת הרקמות לעניין? אני רוצה לתאר שני תרחישים. תרחיש אחד זה התרחיש שדיברנו עליו כרגע, השתלת רקמות מורכבות. כדי להשתיל פנים מאדם זר לאדם שכרגע זקוק דחוף לפנים, בנק התרומות של פנים הוא באמת, באמת, באמת נדיר. אחד, צריך מישהו שחס וחלילה נפטר. שתיים, שהרקמות שלו יתאימו מהרבה בחינות. לא רק מהתאמת רקמות, שזה נושא של אימונולוגיה, אלא גם גוון האור, גיל, גבר או אישה. זה צריך להתאים באיזה אופן לאדם כן. שיקבל. האנשים שמחכים להשתלת פנים או השתלת ידיים מחכים שנים. כמו נתרמי האיברים הפנים, מחכים שנים להשתלה הזאת, ונדיר, נדיר מאוד למצוא תורם. אם היינו מצליחים ליצור, באיזשהו מקום בעולם אפילו, בנק איברים קפואים,
שמחכה. אנחנו יודעים מה מאפיינים את האיברים הקפואים האלה. זה בא מאדם לבן, זה בא מאדם כהה, זה בא באדם בלונדיני, כחול עיניים. זה מתאים מבחינה אימונולוגית או לא. כלומר, נוכל... אנחנו יודעים אם יש לי בבנק, אני יודע בדיוק את כל הפרמטרים האימונולוגיים. נוכל לספק את אותו איבר ברגע שהאיבר הזה נדרש. כרגע אין שום יכולת להקפיא ולשמר איברים לטווח ארוך ולשמור על שרידותם. תרחיש אחר. תרחיש אחר מעניין, והוא אפילו יותר רלוונטי. אבל אי אפשר עדיין, עדיין אי אפשר להקפיא ולשמור על שרידותם. נכון. בגלל שאי אפשר את הספקת הדם וכל הבעיה הזאת. לא הספקת הדם כמו כאשר כשמקפיאים איבר, בדרך כלל גורם נזק כל כך דרמטי לרקמות, שהוא לא שורד. אבל נדבר רגע על תרחיש שאולי מעניין אותנו עוד יותר. מלחמה. פיגוע רב נפגעים. יש עשרות אנשים פגועים שדורשים החייאה, חלקם קטועי איברים. הדבר האחרון שתעשה בזמן החייאה זה להחזיר איבר קטוע. אבל אם בזמן בתאגד או במיון הקדמי יש מכשיר הקפאת איברים, אתה יכול להקפיא את אותו איבר. זה יכול להיות אוזן, אף, פנים, לסת, יד, רגל. להקפיא את אותו איבר, להחיש את האדם הזה לתהליך ההחייאה שלו במרכז שלישוני במרכז הארץ, וכשהוא יציב, להוציא את האיבר מהקפאה ולחבר אותו מחדש. אז כמו ששאלת, חיבור כלי דם, התחלנו בזה קודם, פשוט, טכנית היום, פשוט מאוד מאוד. שרירים, עצמות, זה לא בעיה. הנושא הוא הקפאה והפשרה. חוקר בשם אמיר הרב, כמו מעטים כמוהו בעולם, מעט מאוד מעבדות בעולם שמתעסקות בהקפאה והפשרת איברים. אנחנו זוכרים את וולט דיסני שניסה להקפיא את עצמו, אם אתם זוכרים. כן, היה איזה סיפור כזה, כן. חוקר בשם אמיר הרב שמע על צפרדיה קנדית, אני חושב, שמסוגלת במהלך החורף להקפיא את עצמה. היא נכנסת בהדרגה למצב של הקפאה, במשך מספר חודשים אין בה תנועה מטבולית, אין לה תנועת חיים, לקראת האביב מפשירה את עצמה וחוזרת לחיים. אנשים בעולם ניסו למצוא פתרונות הקפאה כאלה. יש גם מדבלי סוגי דגים כאלה. אני גם ראיתי כזה סרט על דג כזה, אבל אני לא בטוח שהוא אכן, שזה אכן אמיתי. כן, בדיוק. ביוטיוב היה משהו, כן. דגים יורדים לשכבה מאוד מאוד חמה יחסית במים שבו נמצאים, אבל הם לא קופאים לגמרי. המחקרים נעים סביב שתי שיטות הקפאה. יש שיטה שנקראת ויטריפיקציה, שזה מכניסים... את ביציות של נשים. נכון מאוד. השחלות עושים את זה, חלקי שחלות, או רקמת שחלה היום, מקפיאים לאישה שצריכה לעבור טיפולים, ואפשר להחזיר את הרקמה הזאת בהמשך. והיא מתפקדת והיא יעילה. ויש הריונות מזה, כן. זה קשה, זה לא פשוט, אבל זה קיים. את זה עושים בתוך חנקן נוזלי. מגיעים לטמפרטורה של מינוס 193 מעלות, ואיברים קטנים ומאוד מאוד מבודדים, אפשר לשמור בשיטה הזאת בקלות. השיטה המורכבת יותר נקראת הקפאה הדרגתית. בגרדיאנט, באיזשהו מפל הקפאה. כן. זה הקפאה מאוד מאוד איטית, שמתחילה מ-0 למינוס מעלה, מתקדמת למינוס 2 מעלות, ומגיעה להקפאת יתר של מינוס 210 מעלות. פיתוח של דוקטור אמיר הרב, הוא פיתח את השיטה הזאת, שמאפשרת היום לנו לקחת איבר מורכב שיש בו לא רק שחלה, לא רק רקמת שחלה, אור ושריר ועצם וגידים וכלי דם, להקפיא את זה בדיירקשנל פריזינג כזה, בהקפאה איטית. איטית, ולהפשיר את זה מחדש, ולחבר את זה מחדש לגוף אותו אורגניזם. אנחנו הצלחנו במדע... זה הניסוי שאתם עושים? במדע לכירורגיה פלסטית, בשיתוף עם אמיר הרב, באחריות חוקר בשם... זה מכשיר הקפאה, אני מניח. נכון, ככה הוא נראה. בשיתוף מנהל המחקר דוקטור ניר שני וחוקר צעיר בשם אור פרידמן, הצלחנו להקפיא רגל שלמה של חולדה למשך תקופה, להפשיר אותה ולהשתיל אותה, לחבר מחדש, לא חולדה בודדה, עשינו את זה כבר בסדרת מקרים על מנת להוכיח את ההיתכנות, ואנחנו הוכחנו את זה בשיטות שונות, אבל הדבר הכי מרנין היה לדקור את הרגל הזאת עם אחת ברגע שזרימת הדם חודשה ולראות זרימה מדהימה בקצה כף הרגל. זה באמת, באמת, באמת מרגש. פעם ראשונה בעולם שמצליחים לעשות כזה דבר. זה לא דווח על ידי אף מעבדה או אף גוף מחקר. מה שמביא אותנו היום, להמשיך ולבסס את המודל ולראות כמה זמן אפשר לשמר, באיזה טמפרטורה נכון לשמר. ככל שהיא תהיה יותר חמה, לא במינוס 210, האיבר ישרוד יותר.
תהיה פחות דנטורציה של חלק, הפרעה של חלק מהחלבונים. בעצם מה שקורה בהקפאות האלה זה קרח שמצטבר בתוך גוף התאים ובעצם הורס את המיטוכונדריות, את האיברים שיוצרים אנרגיה וכולי. זה מה שהצליחו איכשהו להתגבר בוויטריפיקציה. נכון מאוד, בדיוק כך. מה אנחנו רואים כאן? אנחנו רואים את החיבור, אפשר לראות את הכלי הקטנטן, זה עורק פועם, והכלי היותר רחב זה וריד אחרי החיבור, וזרימה אחרי חיבור מיקרו-כירורגי. תסתכלו שבעצם החלק הכחול הזה חוט ניילון בעובי של 0.01 מילימטר, אוקיי? כן. החוטים שמחברים את האנסטומוזה הם בעובי... את החיבור למטה. נכון מאוד. הפס הלבן העבה זה העורק שחובר, והיותר כהה באמצע זה החיבור. זה החיבור עם חוטים של 18 מיקרון. אוקיי? אז זה מה שאנחנו רואים כאן. וזה החיבור בחולדה. האמת היא שמה שנכון לעשות עכשיו זה לעבור ולבדוק שאכן ההיתכנות הזאת קיימת לאיברים שונים בחיות יותר גדולות, על מנת להביא אותנו להיתכנות בבני אדם ולהגיע לאותם רעיונות חלומיים יוצאי דופן של בנק איברים או של האדם עצמו, אם אנחנו רוצים להחזיר לו איבר קטוע בשימור, או לאנשים שזקוקים לאיברים האלה מבנק איברים. מה לגבי עצבים? עצבים פריפריים אנחנו יודעים שיודעים לצמוח. כן. זה באמת משהו יוצא דופן, הדעה הרווחת, עצבים לא צומחים, נכון? אדם משותק בעצם לא יכול לחזור וללכת, ואכן זה נכון. עצבים במוח. הסיבים של העצבים. כן. העצבים במוח או עצבים בעמוד השדרה אינם יודעים לצמוח. הלוואי ונמצא פתרון, ויש היום עבודות בנושא, אבל אנחנו יודעים שהעצבים שיצאו מעמוד השדרה יודעים לצמוח בקצב של מילימטר ביום. אנחנו עושים את זה דרך אגב, ודיברנו על זה בעבר, בניתוחים של העברת עצבים בפנים, כדי לתקן מצבים של שיתוק הפנים. העצבים האלה מחברים אותם מחדש, אם מדובר על גפה, והם צומחים. אנחנו עובדים היום במעבדה לכירורגיה פלסטית על דרכים להכיש את הריפוי שלהם. יש חוקר מדהים בשם שי אפרתי מבית חולים אסף הרופא שמתעסק בהייפרבריק, כן, בדיוק. אנחנו מנסים היום אנחנו באמצעו של ניסוי לראות האם אנחנו מצליחים להכיש ריפוי וקצב צמיחה ועוצמת צמיחה של עצב פריפרי באמצעות תא לחץ. על זה אנחנו נדבר בהזדמנות אחרת. נכון. תודה רבה לפרופסור אייל גור. בשמחה. אחרי הפרסמות בפינת טיפול אישי, שיטות הכושר היעילות לחיטוב הגוף, וגם תשובות לשאלות ששלחתם אלינו, כבר חוזרים. התוכנית משודרת בחסות. אבל מאז שאנשים גילו את טראבליסט, אנחנו פשוט נופלות מהרגליים. טראבליסט, פשוט להשוות בין סוכני נסיעות. Inspiring, טבעות משבצות באבני השראה, בזהב וגם בכסף. גראס.